ברוכים הבאים, אהלן וסהלן. המקום פלאפל הזקנים, הוא קיים משנת ה-50. אם את רואה את התמונה למעלה, אני קניתי מהם את העסק לפני 30 שנה. ועד היום יש לנו קליינטים שבתקופה של הזקנים עד היום באים, אוכלים אצלנו הם, הילדים, הנכדים, כל הדורות. אני המשכתי לעבוד אותו רסיפט, אותו מתכון, אותם שלושת סוגי סלטים. ככה נשאר אותו טעם פופולרי. ומה שהכי חשוב לי זה השירות שאני נותן ללקוחות והם נהנים מזה. אני כל היום עסוק עם אנשים. לעבוד עם אנשים, להתעסק עם אנשים, זה, בשבילי זה כיף, זה הנאה. זה חוץ מהרכיב הכי חשוב, שאני עובד בפלאפל. פלאפל זה דבר כל כך פשוט, אבל הוא כל כך נוטף ממנו דברים, טעמים, טיבול, משהו מדהים. שלום, אני ג'נן, הבן של בעל הבית. אני... שנזכה קודם כל להיות זקנים, שנזכה לשמור על הרמה של הזקנים ועל האיכות של הקליינטים ועל כל הדור הבא. תכל'ס זה הפלאפל הכי טעים בחיפה, ויותר מזה פלאפל טעים, האנשים פה ממש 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 נחמדים. לטעמי זה הפלאפל הכי טעים בארץ. כן, אני 50 שנה בשכונה פה, קונה מהפלאפל הזה, במקום הזה. הכי פופולרי פה בשכונה. זה סוג של בית, מי שמתרגל לבוא לפה ולראות את האנשים שעובדים פה וגם מי שאוכל, חייבים לעבור פעם, פעמיים, שלושה פעמים בשבוע. פלאפל הזקנים, הוואדי 18 חיפה. אנחנו הטובים ביותר מספר אחד בארץ. כל הלקוחות מוזמנים אלינו מכל הלב.